نحن نرأى ما أمر نفلا على פסוק שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך ושפטו את העם משפט סדר. רבי יהודה פתח ואמר, אומר דוד המלך עליו השלום, מה אהבתי תורתך, כל היום היא שיחתי. פירוש, אני אהבתי, אני אוהב את התורה שלך, ריבונו של עולם, כל היום היא שיחתי. אני אוהב אותה, התורה. כלומר, מה אנחנו רואים מפה? לשיטת הזוהר, היום שדוד המלך תפוס, במה תפוס? כל היום משיחתי, בתורה תפוס. עוד הוא כותב, וכתוב, חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. אז רגע, היום כבר תפוס. עכשיו הוא, חצות הלילה, אקום להודות לך. אז אם כן, הנה, חצות הלילה תפוס. כי אחר כך בהמשך, כתוב בפסוק, אורה אורה כבודי, אורה אורה נבל, הנבל וכינור, העיר השחר. משמע שבלילה ישב ולמד. אז רגע, היום תפוס, הלילה תפוס. אומר הזוהר, תחזה. דוד היא מלכת ישראל, והצטריך למד הנעמה, לדבר ענו לישראל. כראיה, תמדבר עליה. כמו אותו רועה שרועה את אסונו. דוד המלך היה צריך גם לנהל את העניינים, להנהיג את העם, איך לנהל את המדינה וכו'. דלה יסתון מאורך הדחשות. כלומר, כדי שלא יסתון מדרך האמת. בלילה כתב חצות לילה קום להודות לך על משפטי צדקך, והתעסק באור איתה. ובתושבחן דקודשה בריחו עדי עתת ספרה. חצות לילה קום להודות לך, האם תעסק בתורה הקדושה עד שמחיר הבוקר והוא יתער ספרה. אז אם כן, הנה בבוקר הוא מחיר אותו את השחר, כמה דכתיב אורה אורה כבודי אורה נבל וכינור עיר השחר. אחד עתי יממה אמר היקרא. עוד פעם, כשבא היום, הוא אומר את הפסוק, מה אהבתי תורתך? כל היום היא שיחתי. אחר כך, מה בא יתחכה? אמרנו, מנהל את הממלכה על פי התורה. אז אם כן, מהו כל היום היא שיחתי? שואל זיו הזוהר, איך אפשר? אם כל היום התורה, אתה עסוק איתה. וכל הלילה, חצות לילה, קום להודות לך. ואתה מעיר את השחר. ועוד פעם כל היום, אז אם כן, מה עם המלוכה? מתי הם נהל את המלוכה ואיך הם נהל אותה? אלא מכאן או לפנה, למדנו מפה, בכל מה דשתדל באורייתא, להשלם הדינה על בוריין, כאילו קיים אורייתא כולה, שמי שמשתדל בתורה לעשות כל הדינים שלו, כל מה שקשור, כמו שצריך על פי התורה הקדושה, כאילו קיים את כל התורה כולה. בגין כך, כל היום היא שיחתי. מה זה כל היום היא שיחתי? דוד המלך אומר, שכל מעשה ההנהגה שלו של המלוכה, כל מעשה הרעיה, אותו רועה, שרועה את צונו, והוא שרועה את המנהג ומנהל את העניינים של האנשים. הוא עושה את זה, בדרך התורה. זה המהלך, כיוון שהוא, זה לא כאילו כל היום שיחתי, הוא עוסק ואין לו, לא מתעסק עם המלוכה, אלא כל מעשה הנהגת המלוכה שלו הייתה נעשית בדרך התורה כולה. תחזה, ביום ההשתדל באורייתא להשלם הדינים, ביום ההם השתדל להשלים את הדינים, ובלילה השתדל בשירין ובתושבחן. עד דעתי יממה, עד שהם מגיע היום. מה הייתה עמד, יכול יום להתעסק להשלם הדינים? ברין דאכלל השמאלה בימינה, כדי לכלול את השמאל בימין. כל הזמן הזוהר עובד על זה. כדי שהשמאל יהיה כלול בתוך הימין, כלומר הימין קובע. אז הוא צריך מהלך אחד שחסר. אם רוצים שהשמאל יכלל בימין, יש מהלך אחד. מהו המהלך? בגין לך שמאלה בימינה,
דכל יום יתעסק לשלום הדינים, יתעסק במהלכים שלו על פי התורה. אם יתעסקו על פי ההלכה ועל פי התורה, יצליחו להכליל את השמאל בימין. ובליליה ברין דכללה דרגה דליליה ביממה. לכן אין תעסק בלילה, במה? בשירות ותשבחו. אז אם כן, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי? חצות לילה, קום להודות לך. אור הנבא וכינור העיר השחר. כל מעשיו של דוד המלך היו נעשים בדרך התורה.